אני רוצה לספר לכם היום על שירות חשוב שיש לכם כמייקרים במייקר ספייס, והשירות הוא תמיכה טכנית 24/7. זה אומר שכל בעיה טכנית שתתקלו בה במסע שלכם לבנות עסק דיגיטלי, לבנות קהל עוקבים, לייצר מוצרים דיגיטליים ושירותים דיגיטליים, יש לכם פתרון, יש לכם אמא ואבא לשאול אותה, שזה אני, ולא תצטרכו להתקע או לבזבז זמן מיותר. עם מה אני יכולה לעזור לכם, אוקיי? אני יכולה לעזור לכם עם כל דבר טכני שאתם מתמודדים איתו, אם זה יצירת דפי נחיתה, בניית משפחים שיווקים, אוטומציות למיילים, יצירת חוברות דיגיטליות, עבודה עם רב מסר, עבודה עם יוטיוב, עבודה עם אינסטגרם, עבודה עם קנווה, עבודה עם פייסבוק, עבודה עם וואטסאפ, כל פלטפורמה שבה אתם מתקשים לפצח את החלקים הטכניים, אני שם בשבילכם, ואני מבינה כמה זה מתסכל להתקע בגלל בעיות טכניות, ובדיוק בשביל זה אני כאן. תשמעו, בעבר, אני כבר 14 שנים בדיגיטל, אני זוכרת שהייתי נתקעת לא שעות, לא ימים, שבועות ארוכים עם בעיות טכניות, פשוט כי לא היה את מי לשאול. איזה בזבוז זמן! לא היה מי שיענה על השאלות, וזו הייתה תחושה מתסכלת מאוד, אבל לכם זה לא יקרה. יש לכם את מי לשאול. מהיום, אתם לא לבד. כל שאלה טכנית שתעלו תזכה לתשובה תוך 24 שעות, זו המחויבות שלי. זה אומר שאתם יכולים להמשיך להתקדם בלי להתקע, לקבל את הפתרונות שאתם צריכים ולחזור כמה שיותר מהר לעשייה, לא לאבד את המומנטום, אוקיי? אז לא להסס לפנות בקבוצת הפייסבוק שלנו לכל שאלה טכנית, זה מה שאני כאן בשבילו. אני מחכה לעזור לכם, להקל עליכם, זה הכיף שלי, זו השליחות שלי. וכל מה שקשור לפיתוח הקטעים הטכניים, תזכרו, אתם לא לבד, ואני כאן כדי לתמוך בכם לאורך כל הדרך, מחכה לקרוא את כל הבעיות הטכניות שלכם בקבוצת המייקר ספייס קיקסטארט שלנו.